וירטואלי לגמרי. כן, זה של אובייקט. רק זה לא, כי מה שהוא באמת מוחשי בחוויה זה מי? השקט שמאחורי זה. זה הנוכחות השקטה שהיא בתוך המחשבה הזו. ובגלל שהנוכחות הזאת היא ממשית, היא מוחשית, היא חווייתית, כשהיא חדורה בתוך המחשבה, והמחשבה נראית אובייקט, התמונה הזאת בעצם מקבלת את התחושה הממשית של תמונה של אובייקט שהיא לא אובייקט. וככה התמונה הזאת נחוות אובייקט אמיתי. שזאת המאיה. לא? זה מה שהאשליה יכולה לעשות. ואם מתבוננים פנימה, יכולים לראות את זה. וככל שרואים את זה, זה בעצם מתפוגג, הכוח של זה. כי אם יש קוסם שעושה קסם והוא מתחיל לגלות איך הוא עושה קסמים, אין לו יותר כוח. הוא לא יכול... הוא גילה לך את הסוד שקודם לא ראית, וזה היה קסם. כשהקסם התגלה, הוא מגלה לך איך הקסם קורה, אין יותר קסם. זה אומר, אין תעתוע, לא? מה זה קסם? תעתוע, שאני לא מבין איך הוא קורה, שאני לא רואה איך הוא קורה. כשאני רואה איך זה קורה, למרות שזה קרה קודם באותה צורה, פתאום אני רואה שהקסם הוא לא קסם. אני בדיוק רואה איך הוא עושה את זה. ואני יודע איך הוא עושה את זה. מההבנה. הוא לימד אותי, הוא הראה לי, הוא הדגים לי. זה אומר, כשאני רואה את התעתוע, איך זה קורה, הקסם לא יכול להמשיך לשחק את עצמו ולתעתע. זה לא עובד. אני חושב שאתה מסביר את זה ככה, זה נשמע פשוט והגיוני לגמרי. זה עדיין, זה נשמע כי את רואה את זה, לא? אפילו לרגע? כן. הראייה היא מאפשרת למה שנראה בלתי נראה להתגלות. זה נקרא לראות את הבלתי נראה בנראה. נכון? מה זה קסם? אני רואה משהו, רק אני לא רואה מה שהוא לא נראה. הוא גילה לי את הבלתי נראה, פתאום אני רואה את הבלתי נראה בנראה. כן? זה בעצם מה שנקרא מיסטיקה, רבותיי. זה מיסטיקה. זה לראות את הבלתי נראה בנראה, את מה שנסתר. ואנחנו רואים את הנסתר גם ברבדים של האשליה. כן? כי האשליה מסתירה את מה שתמיד נמצא, והיא גם מסתירה איך היא יוצרת את ההסתרה ואת האשליה. נחזור להבנה. המחשבה אני, היא נראית כמו מה? כמו אובייקט. כמו אובייקט. ואז אני הולך ושואל את עצמי, מי רואה את זה שחובה או חווה? כי אני חושב שיש שם מישהו שהוא אובייקט. רק אני לא יכול לראות את המחשבה שמאמינה שהיא אובייקט. כי היא לא אובייקט, היא מחשבה. אם אני יוצא דרך החושים, אני נתקל באובייקט. את
האובייקט אני כבר רגיל להאמין שהוא ממשי החוויה. התעתוע הוא לא בממשי, הוא לא בגשמי. אז השאלה היא לא טוב, היא לא מדויקת, היא לא מצביעה, היא לא מדויקת ששאלתי לגבי ה... היא לא שהיא לא מדויקת, השאלה יש הזאת... יש בה תעתוע. היא עדיין מתחזקת כאילו יש שם איזה מישהי שחובה, שלא יודע אם באמת את מצאת אותה. כי כששאלתי את זה, לא היה לי ברור אם השאלה הזאת היא כל כך מדויקת, אבל עכשיו שאתה מסביר את כל זה, זה נראה לי יותר ברור. אז איך אתה היית מציע לי לשאול את השאלה? שעולה כאב חזק במדיטציה, אז מה, איך היית מציע לי לחפש בעצמי? באנגלית זה explore the experience. אוקיי. מה באמת התחושה? כי בגלל זה באמת... מה באמת החוויה לעומת הפרשנות? כי כבר כאב זה קטלוק, זה מחשבה, זה פרשנות. אני רציתי לשאול, כשהתעתוע מגיע והוא חוזר ונשנה, ואז רואים את ההחפצה של זה, אני מצליחה לראות את ההחפצה של זה, והוא איבד מכוחו. הוא איבד מכוחו מעצם זה שראיתי שהוא מופע תעתוע. השאלה שלי, שהיא לא כל כך ברורה לי עדיין, זה בעצם מופעים שבאים ונעלמים בלי היצמדות אליהם בכלל. וברגע שנגברת ההיצמדות כי מבינים את ההחפצה של זה, שם זה נגמר? אין לא מבין את השאלה. בואי תנסי סוג של חוויה שחוזרת על עצמה שוב ושוב. זה מחשבה. מחשבה. שחוזרת על עצמה שוב ושוב במופעים שונים. אם אני כבר רואה ומזהה את המחשבה, את ההחפצה של זה, את המחשבה הזאת שיצרה את המופע הזה. לא, רגע. המחשבה והמופע הם אותו דבר כבר, כן. שהם מופיעים. כן. היא לא יצרה את זה. היא בעצם זיכרון של המופע. היא רישום שלו. היא בעצם זיכרון של המופע, מחשבה זיכרון של המופע. כי זה, כי היא זיכרון. כן. של איזה או אובייקט או סיטואציה. כן. נכון? בגלל זה היא נראית כאובייקט. נכון. עכשיו, אז היא מופיעה. עוד פעם ועוד פעם? כן. אוקיי. אז? מה חסר? אז הזיכרון חסר ה... שהוא ייעלם. לא, דיברנו שמחשבה נעלמת מעצמה במלך, כן, רק היא מופיעה עוד פעם. אולי. הבנתי, אוקיי. אבל אמרת שאני... נשתף מה חסר, אוקיי. מה אני רואה שחסר. אני אשמח לראות. זה היכולת הבדלה מה באותו רגע באמת החוויה? האם את חווה את המחשבה, אז יש אובייקט ויש את שחווה אותה. רק אם את מזהה שאת החוויה ויש מחשבה בתוך החוויה, רק המחשבה היא לא החוויה, קרתה הבדלה. מופיעה המחשבה.
נניח אני רואה שהיא לא אמיתית. בסדר? לפעמים זה לא מספיק. זה בדיוק הנקודה. זה לא מספיק לראות. יש לי לראות האם יש אני שחווה את המחשבה. אם יש אני שחווה את המחשבה, יש אובייקט שחווה משהו, נכון? זה אומר יש אני אינדיבידואלי אמיתי. רק אם קורית הבחנה, והיא רק באותו רגע, מה החוויה? ולראות שהחוויה, האם היא המחשבה? או המחשבה מופיעה בתוך החוויה, זה אומר שאת לא חווה את המחשבה. ואם את לא חווה את המחשבה, אין הזדהות, אין אני שם. אז בעצם יש רק את החוויה. אז יש רק את המופע בעצם. יש רק את החוויה. המופע בכלל לא מעניין. אז אותו דבר בעצם גם אני יכולה להשתמש. המופע לא מעניין. המופע לא מעניין, רק החוויה? כן. כי אז איפה על... על, על... על מי מובש בעצם? על, לא, על מי את מסתכלת. רגע, אם אני אומר לך, תסתכלי, את רואה את זה? כן. תסתכלי על זה. כן, נראה. תמשיכי להסתכל. אוקיי. תסתכלי, רק כשהעיניים ממשיכו להסתכל, תשימי תשומת הלב מה את חשה בתוכו. אוקיי. האם זה, מה את חשה אז? את עצמי. אז את זה את חשה? לא. זה מחשבה. נגמר הסיפור. נגמר הסיפור. נגמר, כי הרי זה יעלם, את כבר, לא, את לא שם. לא שם זה אומר, אתם רק חווים את עצמכם, רבותיי. אם אתם לא תכירו בזה, אתם תדמיינו שאתם ישות נפרדת שחווים מחשבה שמופיע. כאובייקט, זה אומר, אני גם אובייקט, שחווה עוד אובייקט. זה מה שהצבעת גם לי, כש... זה מה שהבנתי, זה מה שהבנתי וראיתי בתוכי, שכשאין הצמדות אז אני חווה רק את עצמי, זה בכלל לא משנה מה קורה. דווקא אני מעניין אותי כשיש הצמדות. אני אוהב את זה הפוך. אני אגיד לכם למה. תסביר. כי לי יש להוביל את התודעה בהיפוך. כולם אומרים, כשאני חווה את עצמי, אז אין הזדהות. אני אומר, אני מעוניין לחוות את ההזדהות ולראות מה החוויה. לעומת התמונה שמופיעה. לא מה אני חווה, כי אז אני חווה תגובתיות ומחשבות ושליליות. לא. מה החוויה? מה התחושה? התחושה הבסיסית בתוכי לעומת מה שמופיע מולי. אני, התודעה יש לה, היא ככה רק מתירה את עצמה מהשליה. זה סוג של אתגר יותר גדול. לא, זה בכלל לא אתגר. אני יכולה לפשט את זה רגע? זה רק... אני יכולה לפשט את זה? אולי להבין את זה בדוגמה נורא פשוטה. אם אני אתן מכה על היד, שוב ושוב ושוב, אוקיי? באותו מקום, באיזשהו שלב, אני אבין שהיד לא קיימת בכלל, והמכה לא נמצאת שם. בהתחלה היא מאוד כואבת לי. המכה היא מאוד מאוד כואבת. באיזשהו שלב, כשאני מתבוננת ואני אומרת, לא היד שלי, לא היד שחובה ולא היד שמכה, היא אני, אז זה נעלם. אז אני לא חובה את זה בכלל. בגלל זה כשאתה אומר מה החוויה שם, זה קצת מבלבל אותי. דוגמה הזאת לא טובה. אוקיי. יש קצת כמו בייפס.
אם אני... אוקיי. דברים קורים בחיים, והתשומת לב היא במחשבה. אז את הולכת ברחוב סוען, ולרגע רק נעשה את הפריים, באותו רגע תשומת לב שלך במקום אחר. את לא חובה, את לא חובה את מה שבעצם מולך. נכון? לא את ההליכה, לא את החפצים, לא את השלטים, לא כלום. התשומת לב היא על המחשבות. בסדר? כשעכשיו, כשאת בוחנת מה התחושה, לא מה התחושה באמת בתוכך, אז התשומת לב היא על התחושה או על המחשבה? בתחושה. הרי למחשבה היא איך אני חווה אותה? בתנועה, היא נדה, תנועה ונדה. אוקיי. אם אני מתמקד עליה, יכול מאוד להיות שאני יאמין שהיא אובייקט, לא? אם אני אמין שהיא אובייקט, זה אומר אני מזוהה איתה, ישר היא תייצר לי משהו שיוכיח. מציאות. הוא בעצם יעשה, זה ה-the proof. זאת ההוכחה, הנה, אני מרגיש את התחושה. אני מסתכל יותר עמוק פנימה. אני מסתכל קודם כל מה התחושה, ושם לב לתחושה, ועכשיו, מהנקודת מבט הזאת, אני ממתין למחשבה שתופיע שוב ושוב. או, אם היא מופיעה, והיא נראית אמיתית, נכון? לבדוק מה התחושה, מה באמת התחושה. זה מחזיר אותנו, ככל שתחושו את עצמכם ותכירו את עצמכם כעצמכם, ההכרה הזאת היא התחושה שעליה בעצם אני מצביע. אני לא מצביע על מה אני חווה. בגלל שהתחושה הזאת היא דמיונית או ממשית, תחושה היא ממשית. ממשית. אז, והתשומת לב באותו רגע היא לבדוק את זה. מה, התשומת לב היא על מה? לממשית. אז מה באותו רגע היא so obvious שהמחשבה היא מה? לא ממשית. היא כלום. רק ככה באמת אין בעצם מתפוגגת האמונה שהמחשבה היא אמיתית. כי נניח אני אומר לעצמי, מחשבה מופיעה, אני מזוהה איתה, ואז אני אומר שהמחשבה היא לא אמיתית, זה גם עוד רק רעיון, לא? איפה התחושה? לכן אני קצת מדגיש שכל אחד יתחיל לחוש את מי שהוא באמת. גם ההנחיה אז נעשה את תשומת הלב לתחושה, אבל מבלי לתייג אותה כמובן. גם, אז אין בעיה שתהיה תיוג, רק תתמקד על התחושה. זה כמו תראה את הטיוב ותתמקד על התחושה. אז אותו דבר לגבי כאב, פשוט גם להתמקד בכאב, הפיזי שעולה. אותו דבר. אם אני מזהה שהטיוב הוא לא התחושה, ומופיע הטיוב
מופיע, אז זה כבר שמתי לב אליו, נכון? שמתי לב אליו, ועכשיו אני עוזב אותו לתחושה. אז נניח זה ככה, התחושה היא פה, התיוג מופיע, קליק, התשומת לב לי. וזה נעלם, אז אוקיי. זה אני מתעניין בתחושה. גזל, לפעמים הייתי משתף, תתעניינו בתחושה של עצמכם. אל תתעניינו במחשבות. רק קצת להתחיל. לא, אבל זה ממש... זה כמו לשים, למשל, את תחושת הנשימה, למקד את המחשבה בתחושת הנשימה, או את התודעה. כן ולא. כי זה אובייקט. והתחושה של עצמך היא לא אובייקט. כן. זה, אוקיי, אז אני אסביר עוד משהו. זה לא שהמחשבה מתמקדת על התחושה של עצמכם. זה הכי מטעטע. מחשבה לא יכולה להתמקד על עצמי, כי היא נעלמת לתוך עצמי. זה עצמי שבעצם מודע לעצמו. ככה הוא, זה המילים פה, שימו לב לאן הן מצביעות. אז זה בעצם, זה כמו... דוגמה זה התשומת לב חזרה נחה היא נפלה לתוך עצמך לתוך עצמה רצית לשתף או משהו קודם? כן, זה אני אומרת ההנחיה שהייתה בישיבה הייתה ש כשעלתה השאלה, אז גם אמרת, אל תשאלו את השאלה, אלא רק תשתמשו בשאלה שכבר נשאלה, ורק לעקוב, רק לראות בלי... רק לחוש, לחוות את זה, ולא בלי שום פעולה מנטלית, אלא רק דרך ההתבוננות והחוויה, התחושה של זה. כי... זה ראייה חודרת. שזה שונה מלשאול את השאלה. זה האינטנסיטי, וזה גם את החוויה. איך אומרים את זה? אינטנסיביות שלה. אינטנסיביות.